איך תוך 24 שעות הצלנו לקוח מהחזרת צ'קים בשלוש דרכים שונות שכל אחד יכול ליישם. אבל בבקשה מכם, מספיק לעשות לי התקפי לב, לא להגיע כשאתם בבעיה, לא להגיע כשעומדים לחזור צ'קים, להגיע בזמן שנוכל באמת לעזור לכם לבנות עסק יציב. אז בואו נבין מהם שלושת הדברים שעשינו עם אותו לקוח כדי להציל אותו. קודם כל תבינו שהלקוח הגיע כשהחשבון שלו כבר מעוקל כי הוא לא שילם מיסים, זה הרמה של החובות שלו. אוטוטו מסכורות ואין לו איך לשלם מסכורות והוא נמצא בבעיות כלכליות ענקיות. אז קודם כל מה שעשינו זה נכנסנו לחשבון בנק שלו וראינו שיש לו עיקולים מביטוח לאומי, ולא רק זה, יש לו בלגנים שלמים שהוא לא שילם לאנשים. התחלנו לבדוק מה אפשר לעשות. הדבר הראשון שמצאנו זה אמנם החשבון בנק שלו מעוקל, אבל יש לו מסגרות אשראי של 35,000 שקלים, כל החוב לביטוח לאומי הוא 28,000 שקלים, וסך הכל הוא משתמש במסגרות אשראי של 4,000-5,000 שקלים. אז אמנם החשבון שלו נמצא במינוס 298 מתוך 300, אבל למעשה העיכול שהוא קיבל הוא יכל לשלם אותו דרך הכרטיסי אשראי, כשזה מחולק בין שני כרטיסי אשראי שיש לו ולאשתו, שניהם בחשבון בנק, וזה לא נמצא בעובר ושב, מה שמנהל הבנק או הבנקאי שלו לא יעודד אותו לעשות. אבל למעשה נכן אותו עושות משהו מאוד פשוט, להתקשר לבנקאי, להגיד לו, תקשיב, המסגרת אשראי שלי זה גם הכרטיסי אשראי, אני לא משתמש בהם, תעביר לי את זה בבקשה לעובר ושב, תבטל את המסגרת בכרטיסי אשראי, תשלם את החוב לביטוח לאומי. זה הדבר הראשון. הדבר השני והמיידי שהיינו צריכים זה כסף למשכורות. מה שעשינו זה פנינו לקרן השתלמות של הבן אדם. מה שאתם לא יודעים זה אנחנו בתור עצמאים חוסכים המון המון שנים, גם דרך אגב לסחירים יש קרן השתלמות, אם עשו להם כמובן, והקרן השתלמות נזילה ברמה מיידית. מה זה מיידי? אפשר לקבל 70% הלוואה על חשבון הקרן, או אפילו לפדות כספים אם עברו 6 שנים. אתם יכולים לקבל את הכסף תוך 10 ימים לחשבון הבנק שלכם. כל מה שעשינו זה לידע את הבנק שביצענו משיכה, סיפקנו לו את ההוכחות הראויות, 70% ממה שיש לכם בקרן השתלמות, וזה חוץ סכומים של מאות אלפי שקלים שצבורים לכם בקרן. זה הכסף שמימן לנו את המשכורות. איך אנחנו הולכים להציל את העסק בסופו של דבר? מדבר הבא. אנחנו הולכים לעשות משהו שרוב בעלי עסקים לא מכירים, שנקרא פקטורינג. אותה חברה היא חברה שפשוט מממנת המון המון כסף, היא עובד בתחום הבנייה, ולמעשה יש לה חשבוניות של הזמנות, או יותר נכון הזמנות עבודה, PO זה נקרא, Purchase Order, מחברות בנייה ענקיות. נגיד שהחברה היא דניה סיבוס, בסדר? אז נגיד שעכשיו לקחנו ממש ממש עבודה גדולה מהם, וכדי עכשיו לקחת את הכסף הזה, אנחנו צריכים לממן קודם כל את העבודות. יש בנקים שעושים פקטורינג, אתה מראה להם את החשבונית של גוף גדול, אומר, ייקח זמן עד שאני אקבל את הכסף, מנגד לזה הם נותנים לך מימון. יש גם חברות חוץ-בנקאיות שעושות את זה. אפשר לעשות את זה רק עם גופים מאוד מאוד גדולים, עיריות, כל מיני צהל, מוסדות מאוד מאוד גדולים, שיודעים שהגופים האלה יהיה להם איך לשלם, ומנגד לזה ממש מעמידים לך הלוואה. אז ככה הצלנו אותו, ואני מקווה מאוד שמפה והלאה נעזור לו, שזה לא יקרה לו יותר בחיים, כי זה באמת מה שצריך לעשות. לא צריך להגיע באמת... כשאתם על הקרשים, צריך להגיע לפני כדי שזה לא יקרה לכם לעולם. אם אתם רוצים לדעת איך להימנע מהדברים האלה, איך לנהל את הכסף נכון, איך לעבוד עם תזרים מזומנים ככה שאתם תצפו מראש שזה הולך להיות הבעיה, ותדעו לבקש כסף כשלא צריכים כסף, אז אתם תהיו מלכים. אם אתם רוצים לדעת איך לעשות את זה, כנס לפגוש את הכסף. יום שישי הקרוב, כן, כן, יתשאר לכם יום להירשם. אני מעביר אותו יחד עם רואה חשבון קובי אמיגה, נלמד אתכם איך מבינים כספים, איך קוראים דוחות כספיים, איך עושים תכנון פיננסי. 97 שקלים, משעה 9 עד שעה 1, אני וקובי נלמד אתכם לשלוט בכסף. יאללה חברים, נתראה בכנס ובשיעור של מחר. ביי ביי.